מה קורה מרלוף? יש לנו אימון קומנדו היום. זה דבר הכי מצחיק שעשינו בחיים. איך אתה נהנה מהרכיבה היום? אתה נהנה מהרכיבה היום? איך הרכיבה? נראה לי תמצא לך חברים חדשים. אני מנסה לצייר מישהו אחר שהיה איתך עכשיו במצב הזה, אם הוא לא היה רוצח אותך כאן. אני הבן אדם היחידי שמשאיר אותך בחיים. אני נהנה מהרכיבה, אני לא יודע מה איתך. אתה דביל, אז מה, אתה רואה את העולם בצורה מאוד מיוחדת. אני רואה שאני לא מרגיש את הגלגלים, אבל אני חושב שאפשר לחזור לרכב. הגלגל שלי לא מסתובב. איזה מצב הבאת את האופניים שלי, הגלגל לא מסתובב. בסדר, נשבר לי לי נשבר הזה. זה לא משנה, אתה רוצה סברסים בעלייה, הגלגל שלי לא מסתובב. הוא מסתובב, אני רואה אותו מפה מסתובב. אתה יודע. כי אני פשוט מעדיף לשים את האופניים על הגב. בוא'נה, אתה מצחיק? הוא מסתובב, אחי. פרוס רגע. שנייה. לא. לא מסתובב. מסתובב. לא מסתובב. הוא מסתובב, נו. זה שאתה רואה אחי חצי סיבוב זה לא מה שמסתובב. הנה. הוא אפילו לא מסתובב יותר טוב משלי.